אין, זה היה אולי הסרט הכי טוב שראיתי בחיים שלי. אתה יודע מה? בא לי ללמוד אסטרונומיה. לדעת את השמות של כל הכוכבים וזה. נגיד הכוכב ההוא שם, איך קוראים לו? זה? לא, איפה אתה מסתכל? זה שם? זה? זה שלידו בדיוק. לא יודע, אני מכיר רק את הדובה הגדולה. איפה זה? תראה לי. איפה אני יודע? צריך לדעת את השמות האלה. זה נראה לי ממש מרשים בחורות. אז כנס לוויקיפדיה, תלמד. נראה לך בוויקיפדיה? כן, יש שם הכל. אבל זה סתם אנשים כותבים. אנשים חכמים. אני כתבתי ערך בוויקיפדיה. אתה כתבת ערך בוויקיפדיה? כן? על מה? מה זאת אומרת על עצמי? אתה כתבת על עצמך בוויקיפדיה. כן? מה, אני לא ראוי לערך? לא, אני לא חושב. כאילו, מה כתוב? מאז 2008 מאבטח בסופר? טוב, אם זאת הגישה שלך, אז לא צריך. לא, אני אכנס לראות. אתה לא יכול, מחקו לי את זה. זה מעניין כאילו. אז קניתי השבוע חסה אורגנית. אתה אומר, רק עברת על תל אביב, כבר נהיית כמו כל התל אביבים האלה. עוד מה תגיד לי שקנית גם אופניים. קניתי אופניים. חייבים אופניים בתל אביב, זה לא איזה טרנד כמו החנויות קוסקוס. חנויות קוסקוס. אופניים זה נוח. וגם אורגני נראה לי משהו טוב. זה בדיוק מה שהם רוצים שתחשוב. מי? כל התל אביבים האלה, עם החנויות קוסקוס שלהם. אני שונא קוסקוס. מה רע בקוסקוס? פשטידות. אני אוהב פשטידות. בגלל זה אני עדיין גר בבית. בגלל פשטידות? תראה, כשאתה פותח את המקרר בדירה התל אביבית שלך, מה אתה רואה שם? כלום. לא נכון. נו, מה אתה רואה? חומוס, נו. פיתות, לא, פיתות זה במקפיא. אז אצלי, כל פעם אני פותח את המקרר, יש הפתעות. הנה פשטידה. הנה קיש. קיש, זה לא אותו דבר? ולא בא לי לגור עם אנשים זרים, שפתאום אני מגלה שהם שמו את הגרביים שלי במיקרו. שותפים זה לא בדיוק אנשים זרים. והיא כבר לא עושה את זה. אז אתם מסתדרים עכשיו. אתה והלסבית. אל תקרא לה ככה. מה, אבל היא לסבית. בסדר, אבל... אז אתה כל הזמן אוכל חומוס? אני אוכל הרבה חומוס. גם אבל חומוס זה גאוני. גם לא צריך שום דבר, רק ככה עם הפיתה. אפילו סכו"ם לא צריך. גם בבוקר אתה אוכל חומוס? לא, לפעמים בבוקר אני מכין לעצמי איזה חביתה בסנדוויץ', חומוס ועגבנייה. נו, זה חומוס. זה לא אותו דבר. ובטח הלסבית חושבת לעצמה. כל הזמן אוכל חומוס. בסדר, גם היא כל הזמן אוכלת קוסקוס.